קרה? לא יודע. חלמתי חלום מוזר. היה נהר, וליד הנהר היו שבע פרות שמנות. והפרות השמנות, הם אכלו עשב. ופתאום יצאו מהנהר עוד שבע פרות. אבל הם לא היו שמנות. הם היו רזות. ואז הפרות התקרבו לפרות השמנות. והפרות השמנות לא שמו לב, כי הם אכלו עשב. ואז הם אכלו אותם. פשוט אכלו אותם. מה את חושבת שזה אומר? אז אתה חושב שאני שמנה? מה? ממש כיף איתך, אתה יודע? לא די, מאמי.